למקרה שלא שמתם לב, אנחנו עומדים בפני עידן חדש של עולם הרכב. לפי נתונים של משרד האנרגיה, שיעור החדירה של כלי רכב חשמליים עומד היום על 16% מהרכבים החדשים. ב-2023 צפויים להיות כ-1.3 מיליון רכבים חשמליים בכבישים. שוק הרכבים עומד בפני אתגרים חדשים מהיבוא ועד למרכז השירות, ומציב בפני העוסקים בעולם שאלות רבות. של כמה עמדות הטענה נדרשות ובאיזה פריסה, כמה עובדים יידרשו במרכז שירות של רכבים חשמליים, איך מנהלים במקביל ציר רכבים בתמהיל דינמי שאינו קבוע. חוסר היכולת להעריך את התמהיל ואי הוודאות דורשת מיבואניות הרכבים לעבוד במודלים דינמיים בהתאם לתחזיות משתנות. הביקוש לרכבים חשמליים רק יעלה, ולכן נדרשת היערכות כללית של התשתיות הארגוניות במחירה, טיפול ותחזוקה של רכבים חשמליים. פריסה אפקטיבית של תשתיות תפעוליות, תכנון מודלים כלכליים וארגוניים לחיזוי וניהול משאבים, הכשרות עובדים וניהול קווי ייצור. כדי שכולנו נוכל ליהנות מרכבים פחות מזהמים, יבואניות הרכב חייבות לקדם את האדפטציות הנדרשות בתשתיות כדי להתמודד עם הביקוש העולה תוך כדי צמיחה עסקית.